הריסת בתי מחבלים, יד קשה וענישה מוגברת. זה הרתעה, עונש הרתעה. כן. מי שבחיים הוא יכול לראות שאלה שעשו פיגוע, הורסים למשפחה שלו את הבית. ויחשוב אולי פעמיים אם שווה לו לעשות את הפיגוע. הרי לעצמם אין להם שום בעיה לפגוע, הרי הם הולכים ומתאבדים, אז לפחות אם הם ידעו שזה יפגע במשפחות שלהם, אז יכול להיות שזה ייצור באמת הרתעה. אני חושב שצודק. ההבטחות שלהם על עולם הבא הן הרבה יותר חזקות ממה שאתה פה יכול להתמודד איתו. מישהו שבא והורג אותך, אתה לא יכול לסלוח לו בשביל דברים כאלו. שהכל נבנה מחדש מאוד מהר, כן? חוזר לעצמו כאילו לא היה, אבל עדיין אני חושבת שאם זה יפגע במשפחות שלהם, זה כן יכול לייצר סוג מסוים של הרתעה. צריך לגמור עם הפיגועים האלה באמת. צריך יד חזקה. ועדת שני של צהל קבעה שזה לא נכון. זה לא מרתיע, אין שום סיבה, לא צבאי ולא מדיני, להרוס את הבתים. הריסת בתים ממש לא עוזרת, אולי להפך אפילו. אז הפסיקו את זה לפני שנים, עכשיו התחילו את זה עוד פעם, פשוט כי מין לחץ, הציבור רוצה שיעשו משהו, אנחנו יודעים מי המחבל, יאללה, נרוס את הבית שלו. כשאני נותן לך מכה, מה אתה עושה? אתה לא אומר לי תודה. אתה מכניס לי בחזרה, אם אפשר יותר חזק. לא שמעתי שאפשר לדכא עם, טרור או מרד עממי על ידי ענישה. זה לא עובד פשוט. אני לא מעניש אותך מכיוון שאבא שלך או אח שלך או בן דוד שלך עשה משהו לא בסדר. שהריסת בתים פשוט מעודד עוד טרור, מעודד עוד אלימות, מכעיס אנשים, מנקר אנשים, ולמעשה אם אתה רוצה עוד פיגועים, תהרוס בתים.